שלום, שמי שי רייטן, אני יועץ בכיר ומפתח בחברת סלע. בסרטון היום אני אראה איך אפשר ליצור Data Binding Web Test באמצעות Visual Studio Team Test, ואיך אפשר ליצור Data Sources מסוג SQL Server, XML וקבצי CSV. נפתח Visual Studio Team Test ונפתח את הפרויקט שיצרנו בסרטון הראשון, My Test Project. בפרויקט הזה יצרנו בדיקה שהולכת לאתר לחיפוש תמונות ומחפשת את המילה funny ומחזירה לנו את התוצאות. אנחנו רוצים שהבדיקה הזאת תהיה בדיקה דינמית ולא נתונים hard-coded שאנחנו נרשום בתוך ה-Web Test, אלא שהערכים יגיעו ממקור דאטה חיצוני. על מנת לעשות זאת, אני צריך להוסיף Data Source, Add Data Source. Data Source הראשון שנוסיף יהיה סוג SQL. טבלת SQL שיצרתי דאטאבייס שנקרא Search Values, טבלה של Search Values ובה עמודה של ID ועמודה של Value. נבחר סוג של דאטאבייס, New Connection, נחליף את סוג הדאטה סורס ל-Microsoft SQL Server, נשים את שם השרת, את הדאטאבייס המתאים. עכשיו נבחר את הטבלה מתוך הדאטאבייס שאנחנו רוצים לקחת ממנה את הנתונים. נלחץ על Finish. כמו שאתם רואים, לתוך ה-Web Test שלנו נוסף דאטה סורס חדש של MySQL Data Source. בואו נוסיף דאטה סורס נוסף מסוג CSV. קובץ ה-CSV שלנו נראה כך: ID פסיק value, ID 0 ערך 1, ID 1 הערך הוא 2. נוסיף את הקובץ CSV הזה לתוך ה-Web Test. נבחר אותו מהמקום ששמרנו אותו, שנמצא בתוך הפרויקט My Web Test Project, My Test Project, Data Source, calls.csv. אנחנו מקבלים פריוויו על הדאטה שהוצא מתוך קובץ ה-calls.csv, עמודה של ID ועמודה של value. נלחץ על Finish לסיום. Visual Studio עכשיו שואל אותנו אם אנחנו מעוניינים להעתיק את הקובץ לתוך הסולושן או לשמור אותו בצורה לוקלית. במידה ונחליט להעתיק אותו אל לתוך הסולושן, כל פעם שנעשה עדכון על הקובץ הלוקלי, הוא לא יתעדכן בבדיקה עצמה. אני בוחר לא להעתיק אותו לתוך הסולושן. הוסף לנו עוד דאטה סורס חדש לתוך ה-Web Test. עכשיו נוסיף את הדאטה סורס האחרון מסוג XML. קובץ ה-XML שלנו נראה פשוט גם הוא. Data ID 1, Value 4. Data ID 2, Value 6. נוסיף את קובץ ה-XML לתוך ה-Web Test שלנו, על ידי לבחור אותו מתוך הספרייה, גם בתוך My Web Test Project, My Test Project, Data Source, Thumbs.xml. גם מקבלים פריוויו על הדאטה בתוך הקובץ. זה Next, נבחר את הטאג הראשי שאנחנו רוצים לקחת לנו את המידע שהוא דאטה, נלחץ על Finish. שאלה נשאלת גם לגבי קובץ XML אם אנחנו מעוניינים לעשות העתקה לתוך הסולושן. עכשיו בתוך ה-Web Test שלנו הוספנו מספר של דאטה סורסים. עכשיו אנחנו רוצים לקחת את הערכים מתוך הדאטה סורסים אל תוך הפרמטרים בריקווסטים עצמו. אנחנו נעמוד על הריקווסט של המילת חיפוש, בתוך שדה value נרחיב אותו, נרחיב את הדאטה סורס ונבחר את העמודה value שיהיה העמודה שאנחנו רוצים לקחת ממנה את הערכים. אותו דבר בפרמטר calls, נרחיב את זה ה-value, ניקח מדאטה סורס שונה CSV דאטה סורס וגם מעמודה value. אותו דבר לגבי התמונות. עכשיו שימו לב שהפרמטר Q מקבל ערך מ-MySQL Data Source.SearchValues.value. בואו נריץ את הבדיקה ונראה איזה ערכים יתקבלו. התוצאות שקיבלנו עם המילת חיפוש funny, עמודה אחת של תמונות ו4 תמונות שקיבלנו בתוצאות חיפוש. עכשיו אנחנו רוצים שהערכים מתוך הדאטה סורסים שלנו יגיעו בצורה רנדומלית. על מנת לעשות אנחנו נסמן את הטייבל שהיא search values ונשנה את ה-access method לרנדום. נעשה את זה בכל הדאטה סורסים שלנו, שכל הערכים מכל דאטה סורס יגיעו שונה. עכשיו אחרי שהגדרנו את זה לקבל את הערכים בצורה רנדומלית, נריץ את הבדיקה שוב ונראה איזה ערכים יתקבלו כעת.
רואים שהפעם מילת חיפוש היא Hello, עמודה אחת, אבל יותר מ-4 תמונות. על מנת לראות את הערכים שהתקבלו מהדאטה סורס, נלחץ על Tab Contexts, תחתית העמוד נוכל לראות ב-Name Data Source, my CSV Data Source, הערך שהתקבל הוא 1, מה-SQL הערך שהתקבל הוא Hello, ומתוך הקובץ XML התקבל הערך 8. על מנת לבטל Data Binding, אנחנו נעמוד על הפרמטר, בשדה ה-value נרחיב אותו, נלחץ Unbind, והערך הדפולטיבי שהיה בזמן ההקלטה יחזור להיות הערך ה-hardcoded בבדיקה עצמה. אז ראינו איך יוצרים Data Binding Web Test ואיך משלבים לתוכה Data Sources מסוג SQL Server, קבצי CSV וקבצי XML. במידה ואתם מעוניינים לקבל מידע נוסף אודות Data Binding Web Test, אתם צריכים לבקר במספר קישורים. עם System Community יש לכם מספר רב של מאמרים וסרטונים מוקלטים אודות יצירה של Data Binding Web Test, בנוסף לפורום ובו תוכלו לשאול שאלות. ב-MSDN Library תוכלו למצוא מספר רב של מאמרים אודות יצירה וסוגים של דאטה סורסים עבור Visual Studio Team Test. הבלוג שלי במייקרוסופט תוכלו למצוא מספר רב של מאמרים על Team System ואיך ליצור Custom Data Binding עבור ה-Web Test שלכם. תודה רבה לכם ומקווה שנהנתם. להתראות.